שלום. כוזרי, מאמר א', פסקה, פזין, פבב. אמר הכוזרי, זה גם כן אין דחייה לו. אני לא יכול לדחות את הנס של המן ולומר שזה סתם היה. למה? מה שמתמיד 40 שנה ל600,000 רגלי ונלווים עליהם נשים, ילדים, זקנים, ערב רב, יורד 6 ימים הוא מסתלק בשבת, לפיכך השבת חייבים לקבלה, הועיל בעניין האלוקי כמו דבוק בה. כלומר, הניסים שאנחנו בונים עלינו את אמונתנו, הם לא סיפורים שקראו ליחידים, אולי זה נכון, אולי זה לא נכון, אלא דברים שנעשו בפומבי ולעם שלם במשך שנים על גבי שנים. אנשים חקרנים, ביקורתיים, שאפשר לספר להם סיפורים, אי אפשר גם לספר סיפורים לדור הבא. אי אפשר לדור הבא להמציא דבר שלא היה ולא נברא. אז הדור הבא היה אומר, הוא הדור אחרי הדור הבא. לא שמענו על זה אף פעם. אם זה דבר פרטי, אתה יודע, הסבא של הסבא שלי, פעם היה לו נס. טוב, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. אבל אי אפשר להמציא דבר כזה. וגם מרוויחים מאמן את השבת. אי אפשר להכחיש את השבת, שהשבת הוא דבר אלוקי. אפשר לטעון, השבת זה המצאה אנושית, טובה, מוסרית, כדי לנוח, סוציאליסטית. אבל אתה רואה שהיה נס, כל שבת לא ירד מן. 40 שנה, וגם זה הוכחה על קדושת השבת. ובאותו יום, כי הנוצרים איחרו, המוסלמים הקדימו. אמר החבר, השבת מוחזקת מזה. זה הוכחה אמפירית, עובדתית, ניסיונית. הרמב"ם אומר באיגרת, יש 3 אופנים להוכיח משהו. בשכל, בניסיון ובנבואה. בשכל אני מוכיח. עכשיו הניסיון. אני רואה תופעה, אני לא יודע להסביר. אבל איזה תופעה. אני לא יכול להכחיש את המוחש, כמו שאומר הפוסקים. הדבר השלישי, זה הנבואה. טוב, הנבואה צריך עוד לשכנע את מלך הכוזר שזה דבר אמיתי, הנבואה. נשאר לנו השכל והניסיון. אז שבת זה הניסיון. כי מצד השכל, אולי פעם כל 8 ימים, אולי 6, אולי 10, אמר השבת, אמר חבר, השבת מוחזקת מזה. הוא מבריאת העולם ב6 ימים, וממה שיזכירהו. כלומר, השבת זה קשור לבריאת העולם. כי ב6 ימים ברא, וביום השביעי נפש,
אז בעקיפין, מהמן והשבת, יש הוכחה עקיפה לבריאת העולם. ממה שיזכירו, בריאת העולם זה מיסודות האמונה. אגב, זה בעשרת הדברות. ששת ימים תעבוד, למה? ובשבי, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ ומשיב שבת ויפה. אז השבת הוא קשור לבריאת העולם. בריאת העולם היא יסוד כל עבודת השם. כי אם העולם לא נברא, אלא תמיד היה, אז הקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות ניסים. הוא לא יכול לשנות את העולם. הוא לא ברא את העולם. אם הוא ברא את העולם, הוא עושה מעולם מה שהוא רוצה. הוא יכול לעשות ניסים. הוא יכול גם להתגלות. איך אפשר להתגלות, אלוקים, רוחני, אדם גשמי, נראה בהמשך. הוא ברא את העולם. הוא יכול לתת תורה. אם הוא לא ברא את העולם, הניסים נופלים. השגחה האלוקית נופלת. איך הוא משגיח? איך הוא יכול לנווט את העולם? אז אם כן, ברא את העולם, אז יש ניסים, יש השגחה, יש התגלות, יש תורה מן השמיים. אם השם לא ברא את העולם, כל זה קורס. תוכיח שהשם ברא את העולם. זה יותר מסובך, כי אני לא הייתי פה. אז יש נבואה, כן, אבל אני צריך להוכיח למלך הכוזר שנבואה זה קיים. אז נשאר לי שכל. צריך להוכיח בשכל שהעולם נברא. זו מלאכה לא פשוטה, אבל זו מלאכה אפשרית. אבל היא מתחזקת על ידי הנס התמידי של השבת, והוא שהעם. הוא עכשיו מסביר, עובר על מתן תורה. יציאת מצרים, בריאת העולם, מתן תורה. למה? היה צורך במעמד הר סיני. שצריך לקבל תורה ודאי. אבל אז צריך מעמד הר סיני. בבוקר יבוא משה רבנו, יגיד, קיבלתי תורה. הלוז של התורה, עשרת הדיברות, אני אקריא לכם עשרת הדיברות. והאר בוער באש. מעמד הר סיני מבהיל. בשביל מה זה היה נצרך? הרי גם סיני לא יודעים איפה הוא. אנחנו לא צריכים את מעמד הר סיני, אנחנו צריכים את התורה. אז הוא מסביר, והוא שהעם עם אמונתם אחרי המופתים האלה במה שמוסר להם משה נשאר בנפשותיהם ספק. משה רבינו הגיע והפך את המקל לנחש, ועוד חתך עשרת המכות. ואתם רואים, הוא עושה ניסים. נשאר ספק. מה איזה ספק? אולי זה תחבולה, כישוף, זריזות ידיים,
לא יודע. לא בטוח. אולי כן, אולי לא. לא בטוח שכן, לא בטוח שלא. לא היינו בטוחים. יום אחד חשבנו כן, יום שני חשבנו לא. אי אפשר לבנות על זה. נשאר בנפשתם ספק. איך ידבר השם אל האדם? איך ידבר שם עם אדם? כדי שלא תהיה התחלת התורה מעצה ומחשבה מצד האדם, שיתלוו לו השראה ואיזו עמד השם. צריך שברור שהשם נתן את התורה, אחרת הכל נופל. ולא, אולי האדם הזה, משה רבינו, השם לא נתן לו את התורה. אבל הייתה לו השראה, הברקה, ועזר מאת השם. אולי, והוא המציא את התורה. ודאי המציא דבר גדול וקדוש, והיה לו גם סייעתא דשמיא, אבל סייעתא דשמיא, יש גם לנו לפעמים סייעתא דשמיא. עושים דבר טוב, מצליח. זה אי אפשר. אי אפשר שבדבר הזה יהיה ספק. דבר קטן משני יש ספק, לא נורא. חיים עם ספקות. אבל לא יסוד הכל. לא יכול להיות מסופק. ולמה שיהיה מסופק? מפני שהרחוק ביניהם של דור המדבר. הדיבור מזולת אדם. לא האמינו שאפשר לדבר עם מישהו שהוא לא בן אדם. זה לא ייתכן. למה? הועיל בדיבור גשמי. הדיבור גשמי. הקדוש ברוך הוא לא גשמי. איך הוא יכול לדבר עם האדם? זה לא יכול להיות. לכן לא האמינו בנבואה. זה לא הגיוני הנבואה. כדי שאדם ישמע, צריך משהו בטוף, באוזניים. אבל הנבואה זה לא דבר גשמי. אז איך זה פועל על הטוף? זה כאילו אני אגיד בכוח המחשבה, אני אפיל את הכוס. אין דבר כזה. יש טוענים שכן, אין בעיה, תאפסי אותו. שיב אותו בו שיפיל את הכוס. נראה אותו. זה לא הגיוני שהאל מדבר על בני אדם. האל הוא רוחני. האדם הוא גשמי. הכל הוא גשמי. האור הוא גשמי. איך הרוחני פועל על הגשמי. לכן, זה נכון. משה רבינו עשה מופתים, אי אפשר להכחיש את המוחש. אבל מנין שהשם דיבר עליו? לא היינו כשהשם דיבר עליו. וגם אם היינו, איך אתה יודע שהשם דיבר עליו? אולי הוא המציא בכנות, בגדלות, בסייעתא דשמיא, אבל זה הוא דיבר. מה אכפת לך? מה קשה לך? לומר שהשם דיבר. ריבונו של עולם הוא לא גשמי, אבל הוא גשמי. אתה לא יכול להפעיל לא גשמי, גשמי בעזרת לא גשמי. לכן היה קשה לאנשים מאוד. אנשים, דור המדבר, שכליים. חז"ל אומרים דור דעה,
לא יכולנו לקבל את זה. עד היום הזה, זה עדיין לא מובן למדע, הדבר הזה. זה נקרא הבעיה פסיכופיזית. יש לך רגשות. והרגשות הם בגוף, הם במוח. אבל רגש, זה לא דבר מדעי. יש לי רגש, יש לי רצון, יש לי הבנה. איך זה נדבק באדם, כל הדברים האלה. לא מדבר על קדושה, מדבר על דברים פשוטים. זה נקרא הבעיה פסיכופיזית. איך הפסיכי, הנפשי, נדבק בגוף הזה. מה הפתרון? אין למדע פתרון, אבל זה עובדה. בתוך הגוף שלך, שהכל מוסבר בצורה מדעית, יש מחשבה, רצון, אהבה, רגש, התלהבות. אז היה להם קשה לקבל את זה. ורצה השם להסיר מהם הספק הזה. זה הכרחי. שידעו שהנבואה אמת ושמשה אמת. שמשה אמת ותורת אמת. בלי זה הכל ייפול. איך השם יעשה את זה? כי זה על זה יסוד הכל. כמו הבדיחה. יש לי שידוך בשבילך, כן? בחור טוב, בחור נפלא. אני לא מכיר בחור נפלא כמו, כן? מי זה? אני. אתה בחור נפלא, נפלא. אתה עובד, עובד קשה ופרנס. לומד תורה, כל רגע פנוי. מידות טובות, לא נעים לומר, אבל מידות מעולות. חבי דורים, מאוד מאוד. חבר טוב, מאוד מאוד. דובר אמת, אז זה לא. אז הכל נופל. אם מתן תורה נופל, כל התורה נופל. ציצית, תפילין. והקדוש ברוך הוא רצה שמתן תורה יהיה דבר ודאי. שכולם יקבלו. שהנבואה אמת ומשה אמת. שני דברים. שנבואה זה דבר אמיתי, זה קיים, ושמשה רבנו הוא השליח האלוקי. יכול להיות שהנבואה היא אמת, אבל משה רבנו לא. טוב, צריך להוכיח שניהם. עכשיו, בשביל זה, הקדוש ברוך הוא סידר, שכולם יהיו נביאים כמה דקות. או כמה שניות. אבל זה לא הולך. אין נבואה שורה אלא על חכם, עשיר, גיבור, בניו וכולו. הרבה תנאים להיות נביא. נכון. אבל אם הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא יכול לדלג על כל התנאים. במיוחד. מה זאת אומרת? אין נבואה שורה אלא חכם, עשיר, גיבור, בניו. והטון של בלעם היה חכם, עשיר, גיבור, בניו. והגר הייתה חכמה עשירה ויודעה, שאני דיבר עליה, ואבי מלך, שגנב את שרה, היה אחר גבירה, לא, לא, חד פעמי. חד פעמי, לא צריך, בילם, כן? לא צריך להיות חכם עשירה ויודעה. אז השם רצה שבאופן חד פעמי, נהיה כולנו נביאים. אם זה חד פעמי, זה לא אומר כלום. לא. זה דבר כל כך גדול, כל כך עצום, שמספיק פעם אחת. אדם לפעמים קורא לו דבר רע, נורא, יש לו טראומה לכל החיים. אחד, נאצי, לקח מקוש,
היכה על הראש של סבא שלו והרג אותו. זה חרוט בו כל החיים, התמונה הזאת. הוא לא יכול לשכוח. אולי נאצי לא עשה את זה. אם נאצי היה הורג את סבא שלך כל יום, בסדר, בסדר. לכן, אנחנו נהיה נביאים כמה דקות, כמה שניות. לא נוכל לומר שזה לא קיים, כי אנחנו נהיה. זה מה שהשם רצה. אבל אין אחר נבואה השורה, בסדר. נתכונן שלושה ימים, מציבה לקבל עליהם התארה בסדר, בסתר ובגלוי. אתם תתבלו, תהיו טהורים, אף אחד לא יקרה בלשתו, בגלו, בסתר, בבית, בלב. ודאי לא נגיע לדרגת נבואה, אבל מה שאפשר. ועשה הדבר יותר חשוב, הפרישה מן הנשים. ההכנה הכי גדולה שיש, זה כל אחד יפרוש מאשתו שלושה ימים. מה, זה דבר רע אשתו? אשתו זה דבר נפלא, אבל יש מרכיב גופני בקשר עם אשתו. מאוד מאוד גופני. וזה מעכב. אין מה לעשות. רק אדם הראשון והיו ערומים ולא התבוששו. אבל אז לא היו כבר בדרגת אדם הראשון. צריך לפרוש מהקשר הגופני. שזה הדבר הכי הכי גופני. והכנה והזימון. לשמוע דבר השם, התכוננו, הזדמנו, והתכוננו, והזדמנו, למדרגת הנבואה. לא הרבה זמן, שלושה ימים. אבל זה נבואה. ברוך אתה אדוני המלך, שהכל נברך. רק כמה שניות. שיטות בראשונים. יש אומרים שמעו עשרת הדיברות. יש אמרו רק שתי הדיברות הראשונה. יש אמרו רק הדיברה הראשונה. יש אמרו רק אנוכי. גם אם זה עשרת הדיברות, זה קצר. דקה. הנה נביא עם דקה. וגם זה היה מצריך הרבה הכנות. ויתר על כן, לשמיעת הדיבור פנים בפנים לכולם. פנים בפנים זה משה רבין. כלומר, לכמה שניות לא רק היינו נביאים, אלא כמו משה רבין. הרמב"ם מסביר. בריחות. בהלכות מלכים, בהלכות יסודי התורה פרק ח'. איזה מרחק אדיר. ויש בין נבואת משה רבין שר נביא. ולפני. כן? בסוף פרשת בעלותך. ויושר משה ואהרון. אל מרים ואהרון. אם יהיה נביא אחריהם השם, כך וכך. לא כן עבדי משה. נביא, השם מדבר אליו. במראה ובחידות, בחלום מדבר בו. נבואה זה בחלום. אתה חולם והשם מדבר אליך. אתה חולם בשינה או אתה חולם בכיס. מה זה חולם בכיס? נרדם בשיעור. יש מצב ביניים. נרדם. הנבואה זה בא בשינה. או בשינה בלילה מיטתו או בשינה בכיס. או אולי, אומר הרמב״ם, זה מתחיל בקיץ, נגמר בשינה. כי שינה זה יותר עמוק. ההקדמה של הנבואה זה בקיץ, אחר כך, בחלום.
אז אם זה בחלום, איך אני יודע שזה לא סתם חלום? נכון. ואם זה בהקיץ, איך אתה יודע? חלום בהקיץ. ואם זה לא חלום? אם זה דיבור, איך אתה יודע שאתה לא טועה? נכון. לכן הנביאים למדו אצל רבותיהם. הרי גם הנביאים חלמו. אדם בממוצע הוא זוכר חלום ללילה. הוא חולם יותר. נגיד כל 10 דקות הוא חולם. יודעים. שמים אלקטרון צפלוגרם, חולם, קופץ. לא חולם. אפילו לא צריך. יש לך חבר? יש. עושה הסכם איתו. פותח לו בעדינות עין. אם הוא חולם, עין זזה. רים. Rapid Eyes Movement. תנועות עיניים מהירות. רם. טעם. אפילו לא חולם. לא זז. אתה מאיר אותו. באמצע חלום, יש לו חלום. אתה מאיר אותו כשהעין לא זזה, אין לו חלום. לא להתחיל לעשות ניסויים עם חברים. ברשותם, אם זה ברשותם, אין בעיה. אז אדם חולם כל לילה 10 חלומות, 20, לא יודע. הוא רק זוכר חלום שמתעורר מתוך. איך אני יודע שזה חלום? ולא סתם חלום, וזה לא נבואה. למדתי מרבותיי. בהתחלה אני יכול להתבלבל. קראת לי אלי הכהן? לא. קראת אלי אלי הכהן? לא. פעם שישי קראת לי. אז, אבל נבואת משה רבנו זה לא בחלום, זה פנים בפנים, ברור. כמו שאני מדבר פה, ברור, כולם שומעים. אלא אם כן, אחד נרדם בשיעור, אז הוא שומע בחלום. אבל זה לא חלום נבואי. אז הנביא לומד אצל רבותיו להפריד בין חלום נבואי וחלום אמת, אבל פה פנים בפנים. משה רבינו, השם אומר לו, ברוך אתה השם, לא ברוך אתה השם, ויאמר השם, משה לאמור, הוא שומע, לא בחלום, לא בחזון, לא בתרדמה נופלת, ברור, בהיר, כאשר ידבר איש אל רעהו. אז אנחנו הגענו לכמה שניות לדרגה הזאת. אי אפשר להכחיש. חלום, אולי אפשר להתווכח. מה אתה חלמת? מה אני חלמת? חלמנו אותו דבר. אין דבר כזה. הנביאים לא חולמים אותו דבר. חולמים אותו תוכן, אבל ללבוש חלומי אחר. מה, ליוסף, מה זה החלום שלו? החלום של יוסף זה חלום אמת. גם הראשון, גם השני. גם חלום פרעה זה חלום אמת. אבל הוא לא נביא. לא. הנבואה מתגלה בחלום, אבל לא כל חלום הוא נבואה. ואכן, יש גם חלום שהוא הבלים. החלומות אינם מעלים ואינם מורידים, חלומות שם ידברו. יש חלום שהוא חלום אמת. בזמן שאול, בעלי החלומות לא ענו לו. אז יש חלום אמת. זה לא נבואה, זה חלום אמת. כמו פרעה ו... גוי, גוי, חלום אמת. וחלום יוסף, וחלום... כן. בימינו יש חלום אמת? כן, ודאי, בימינו יש חלום אמת. השאלה תמיד היא לדעת. אם בחלום אומר לך, מעכשיו אתה אוכל כל בוקר חתיכת חזיר. תודה רבה. אתה מתחתן עם זאתי, אבל היא בת 68, אבל היא שבן. הוא אומר לך בחלום, מעכשיו אתה
אתה מפסיק להעליב את פלוני. על פי תוכן החלום אני יכול לדעת. לפעמים אני מסופק. אחד חלם שהוא נוסע עם עגלה על הקרח הקפוא ברוסיה, הנהר קרח קפוא. הקרח קורס, הוא צולל לתוך המים הקפואים, תופסים אותו, הוא מת. התעורר בבוקר בזוועה, בפחד נורא, רץ אצל רבי חיים מוולוז'ין, אמר לו, החלומות לא מעלים ולא מורידים, סע. אבל הוא פחד. ובלילה השני, שוב הוא חולם, עובר עם עגלה על הקרח הקפוא, קורס הקרח, נחנק למוות, רץ מטורף, חצי מטורף, חיים מוולוז'ין. החלומות שב ידברו. טוב, הוא נסע על הקרח הקפוא שקרס וצלל ונחנק למוות. באו המשפחה שלו בטרוניה נוראה. למה הרב אמר לו לנסוע? הרי פעמיים הוא חלם. כלומר, אין שום קשר עם החלום. עכשיו הנהר הוא קפוא בכל מקום. הוא קורס, הוא קורס. זה הכל. זה לא קשור לחלום. יבוא אדם עכשיו עם אותו חלום, תגיד לו סע. זה סיפור, לא סיפורי חסידים, סיפורי מתנגדים. אז יש כל מיני חלומות שהם לא אמת, שהם שטויות. יש חלומות אמת, איך אדם יודע? צריך לבחון מה נאמר לו בחלום. אבל החלומות של יוסף, יש פה עוד עולה חלומות ברורים. חלום יוסף הוא היה ברור. חוץ מפרט אחד, חזן, רשי מביא, השמש בירח. אבל אמו נפטרה. תה בני בבר. יש קצת פסולת. זה חלום אמת. האור ישראל. כן. מה ההבדל בין החלום האמיתי לנבואה? איך? לא, לא, מדרגות. יש חלום אמיתי וזה לא נבואה. השם שולח לאדם חלום אמיתי. תפסיק להתבטל, תלמד תורה כמו שצריך. בסדר, בסדר. חלום אמת. זה לא נבואה. זה אפילו לא רוח הקודש. זה חלום אמת. זה דבר מוזר. זה דבר מיסטי. נכון? נכון. זה דבר מיסטי מאוד. חלום אמת. השם יתגלה אל אדם פשוט. בחלום. הבעיה שלא תמיד יודעים הפשר החלום. אחד חלם בגמרא, תחת הדלת יש כסף, מסר שני. חפר, מצא כסף. זה שייך למסר שני? לא. חלומות שווה ידבר. אבל הוא יודע שזה החלום אמת. החלק שיש כסף הוא אמת, החלק השני. הם עושים לך ברור הבריאה. הוא חולם שהכסף הזה שייך לפלוני. חלמת? לא, לא. בימינו לא מתייחסים לחלומות. כתוב בפוסקים. למה? כי אנחנו מופגזים מידע. מהבוקר עד הערב. פה הייתה תאונה, ופה היה פיגוע. ובארצות הברית ככה, וזה ככה, וזה ככה. זה מסתובב בראש, שוקע בתת מודע, פורץ בחלום. זה כלום, בימים. גם אדם חי בכפר נידח, לא קורה כלום, לא קורה כלום, לא קורה כלום. פתאום הוא חולם שמישהו מת, זה לא סתם.
מימינו חולמים בלי סוף. מבחינת אין אדם רואה בחלום אלא מהרהורי ליבו. אז יש פתרון לחלום רע, שלוש פתרונות. פתרון אחד, תנית חלום. חלום רע, שם יום אחד תשובה. בהטבת חלום, שלושה חברים, נוסח וסידור. חלמתי חלום, אומרים לו החברים, ילד טוב, וכן הלאה. ויש אמירה בזמן ברכת כהנים. מודפס בסידורים, קצת שמנים. בימינו אומרים, לא צריך תנית חלום, לא צריך אפילו הטבת חלום. אתה מוטרד, תעשה הטבת חלום. אתה יכול גם לומר פסוקים בזמן ברכת כהנים. זה ממש לא תלך. לא מתייחסים. זה כבר מקור בגמרא. מי שנשרו לו שיניו, כך וכך דבר רע. אלא אם כן, יש לו כאב שיניים. אז זה לא פלא שהוא חלם על שיניים. זה הדבר היום. אתה שומע, זה נחזר, זה נגנב, זה נפל, זה מלא מלא טונות של דברים, אתה קולט. אתה לא זוכר. אני מקשיב חדשות בבוקר, 5 בבוקר, במקלחת. כמה זה? דקה, 2 דקות. בסוף כבר שכחתי מה אמרו בהתחלה. אני זוכר, אם הייתי מתאמץ, הייתי זוכר. אני לא מתאמץ, אני לא זוכר. אבל זה שוכב באיזשהו מקום. בחלום זה עולה. אבל זה דבר שקלטתי לפני 2 שנים. זה מרבולת בתת המודע. אז זה בגלל עודף אינפורמציה. עודף אינפורמציה זה מכוון על ידי אמצעי תקשורת. כדי שלא תשים לב לדברים החשובים, והפוליטיקאים יוכלו להוביל אותך, מספרים לך מלא מלא אינפורמציה ברדיו. חשובה, לא חשובה, כן, חשובה. בסוף, אתה לא יכול לומר לו, סיפרו, סיפרו. אחר כך סיפרו עוד דברים, כבר שכחת מה שהם סיפרו. זה תרגיל. הקיצור היום, לא מתייחסים לחלום. זה בחורה אומרת, יש בחור, נפגשתי איתו, אני לא רוצה אותו. אבל הוא כל הזמן מחזר אחריי, מטלפן, אני לא רוצה אותו. והנה הלילה, חלמתי. ששנינו תחת החופה. זה אומר משהו? אמרתי, כן, ודאי. זה בחור, באמת נודניק. הוא חצוף. לא רק שהוא מטלפן שוך אס-אמסים, אלא אפילו חודר לתוך החלומות. עכשיו את יודעת שלא צריך להתחתן איתו. אני אומר, זה חצוף. נס לחלומות. אז בימינו לא מתייחסים. זה לא אומר אבל וגם בעלי החלומות זה לא כל אחד. שאול רצה לשאול בעלי החלומות לצאת לקרב, לא לצאת לקרב. לא אני. אז החלומות זה מין נס שמימי. השם מדבר אליי, אליו, אליך. שולח לך מידע דרך החלום כדי שתעשה תשובה או כפרה. ואתה חולם שפיל אוכל אותך ואתה נלחץ פחד מוות. כפרה לבנה. תגיד תודה שיצאת בזול בחלום. אבל גם יצא, זה חלום זוועה. מתעורר בבוקר, זה כפרה לבנה. בזול. טוב, נחזור לעניין מדרגת הנבואה. יתר על כן, לשמיעת הדיבור פנים ופנים לכולם, שזה לא נבואה, זה יותר גבוה מנבואה, זה משה רבינו. וזה היה אחר 3 ימים, בהקדמה, מורה גדול מברקים ורעמים. 3 ימים לפני מתן תורה, היו ברקים, רעמים. אתה לא יכול להכחיש את זה.
ורעידת אדמה, וינו, ואש יפפה את הר סיני מוגבל. זאת אומרת, היה גבול מסביב להר סיני, אסור להתקרב, וכולם ראו אש. ונשארה אש ההיא במשך 40 יום על ההר, ורואים אותם, ורואים את משה נכנס אליה לתוך האש, ויוצא ממנה ושמעם הדיבור מפורש בעשרה דברים, הם אימות המצוות עיקריהם. עשרת הדיברות כוללות כל המצוות. יש הספרדים, פיוטים של שבועות, הנקראים אזהרות, שמסודרות כל תרי"ג מצוות לפי עשרת הדיברות. זה שמעו. אחד מהם, ציווי לשבת, הוא כבר קדם הציווי בא אצל ירידת המן. פעמיים נצטבו על השבת, ועוד פעמים. ולעשרת הדיברות לא קיבלו מהמון מאנשים יחידים. זה לא אדם בודד שבא מספר לך שהם דיבר אליי, אמר לי עשרת הדיברות. אולי כן, אולי לא. אבל פה זה מיליונים. ולא מנביא. אולי הוא לא נביא, אולי הוא מספר סיפורים. אלא מהשם. כולנו שמענו מהשם. גם הרמב״ם אומר, בלכות יסודי התורה, חטא. משה רבינו לא האמינו בו ישראל מפני אותות שעשה. שאמין על פי האותות, יש בליבו דופי, ספק, שאפשר שיעשה עוד בלט, תחבולה וכישוף. אלא כל האותות שעשה במדבר לפי הצורך עשען. הוריד מן כי רבי, קרא את הים כסר לעבור. ובמה האמינו בו? במעמד הר סיני, שאיננו ראו ולא זר, ואוזנינו שמעו ולא אחר, האש והקולות ולפידים, בכלל שקודם דבר זה לא האמינו בו. נאמנות שהיא עומדת לעולם, כי כתוב אחרי מעמד הר סיני וחי ימינו לעולם. אלא נאמנו שיש אחרי ההרהור ומחשבה. האמינו ולא האמינו וכן האמינו ולא האמינו. אותו עיקרון. כן. כתוב על חלק קריאת ים סוף ואמרנו מהשם ומשה לא. כן, ואחר כך שוב לא האמינו. אבל מתן תורה וחי ימינו לעולם. אומר רמב"ם, אתה רואה, לפני כן זה לא היה לעולם. גם ספר העיקרי מורי יוסף אלבו, מאמר א' פרק י"ח. אבל בעבור שהאותות והמופתים שנעשו על ידי משה רבינו, עם ריבוים והפלגת פליאותם ושינוי טבעו של עולם, לא היה מופת עצמי לנבואה. זה לא מספיק להוכיח שהוא נביא. אולי הוא מחשב, אולי הוא עושה תחבולות. לכן היו ישראל מסופקים עדיין במציאות הנבואה, אם זה קיים. תדע שאחר מתן תורה אמרו למשה, היום הזה ראינו כי ידבר אלוהים את האדם וחי. היום ראינו. שיראה מזה שאדם העמד היו מסופקים במציאות הנבואה. אם אותם מאמינים במשה שהוא עבד השם, הוא עבד השם, הוא צדיק, הוא גדול, הוא קדוש, לסיעות יד ישמעיה, אבל זה לא נבואה. עבד השם לעשות על ידו אותות ומופתים, כמו שאמר הכתוב, יאמינו בשם משה עבדו. הוא יודע לעשות ניסים, הוא איש קדוש, אבל מי אומר שיש נבואה? אומר ספר הכוזרי, אבל לא היה להם כוחו של משה לראיית הדבר הגדול הזה. כוחו של משה עושה ניסים. זה לא הוכחה שמשה נבואתו אמת. כן. ראתה שברה על הים. טוב, זה לא ממש נבואה. מה נמסר בנבואה הזאת? זה התעלות לרגע של מסירות נפש נוראה. אבל לא ממש נבואה. כתוב ראתה שברה. יותר ממשה יחזקאל בן בוזי. אבל שוב, זה לא... זה נס, מסירות נפש.
לא כמו עשרת הדברות, הסבר ארוך. והנה מה, מאותו היום של מתן תורה, שמשה מתדבר אליו דיבור, שהתחלתו מאת השם. כי ראו שהשם מדבר אליהם, השם מדבר אל משה. לא קדמה למשה במחשבה ולא דעה. זה לא משה חשב והמציא דברים, והיה לו סייעתא דשמיא. כדי שלא תהיה נבואה כמו שחושבים הפילוסופים. מה חושבים הפילוסופים? שכל אדם יכול להגיע לנבואה אם הוא חושב עמוק. נגיד, יש לו בגרות, BA, MA, דוקטור, פרופסור, נביא. ככה חושבים הפילוסופים. לא נכון, זה לא זה. מנפש יזדקרו מחשבותיו ותדבק בזכר הפועל נקרא רוח הקודש של גבריאל. מזדקר, מזדקר. דבק בשכל שבעולם, דבק ברוח הקודש, דבק בגבריאל, אבל זה לא נבואה. מה שתשרה עליו השראה, אומרים הפילוסופים, זה לא נבואה. ויש אשר ידמה לו בעת ההיא בשינה, או בין שינה יקיצה, שיש מדבר עמו, שומע דבריו בדמיון בנפשו, לא באוזניו, ורואה אותו במחשבתו, לא בעיניו, ויאמר אז שאלוהים דיבר איתו. אולי זה זה, אולי זה מן רוח הקודש, מן השראה, מין חוויה מיסטית. יש ספר שכתב ויליאם ג'יימס, פילוסוף אמריקאי, פסיכולוג, זה religious experience, החוויה הדתית. הוא מנתח איך האדם הזה, הבודה הזה וזה וזה, מנתח איך כל אחד אמר, קיבל גילוי שמימי, מוכיח שהכל זה הזיות, הכל הזיות. הוא לא מדבר על עם ישראל, רק שלוש שורות בספר. הוא אומר, עם ישראל זה משהו אחר. זה לא הזיות פה, זה מיליונים. יכול להיות הזיות שטויות, יכול להיות גם רוח הקודש. שאתה נשמע ישרה, אבל זה לא נבואה. ואז כל התורה נופלת. והוכחשו אלי הסברות. סברות זה משה רבנו, הוא לא נביא, הוא בעל רוח הקודש, הוא בעל השראה, הוא מחשב, הוא זה. כל זה הוכחש. איך הוכחש? כי כולנו שמענו את השם מדבר. איננו ראו ולא זר, אוזנינו שמעו ולא אחר. ומה שבא בעקבות הדיבור האלוקי מן המכתב האלוקי, הלוחות. הואיל וכתב את עשרת הדיברות האלו בשביל לוחות מאבן יקרה ותן אל משה, וראו מכתב אלוקי כאשר שמעו דיבור אלוקי. 6,600,000 ראו את הלוחות. וראו. מה? זה הזיה. ועשה להם משה בציווי השם ידבר, תלי ארון. וקימה למשכן הנודע. ונשאר זה בין ישראל מישר תקופת הנבואה, 900 שנה. זה לא הראה לנו ארון ואחר כך שם בצד. אפשר לראות? לא. אז אולי זה היה רמייה. לא, זה מונח 900 שנה. אפשר לראות. עד שמראה חורבן נגנז הארון וגבר עליהם נבוכדנצר והגלה. עד כאן היום, ברוך השם, כן. יודעים מה קרה לארון? מתי הוא נהנה? נגנז. שלמה המלך גנז, תחת הר הבית. לך תחפש, לא תמצא. כשיבוא הזמן נמצא. הרב גץ התחיל לחפש, הפסיק לחפש. יש שם תחת הר הבית. מערות, מערות, מנהרות, מנהרות, בלי סוף. מאות מאות, אי אפשר למצוא שום דבר. אז איך שלמה המלך? סמוך על שלמה שיודע מה לעשות. הרביש שם, אף אחד לא נמצא, לא הטורקים, לא הרומאים,
לא הערבים וגם לא אנחנו. איזה מין פלונטר, איזה מין מבוך, לבירינט. טוב.